ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח בעולמך להיות. אנא מפניך אסתתר, מה אטען, מה אצטדק, מה אדבר. חנון ורחום אין לפניך גלוי, כאן יהודי שהלכו את השערה ותלוי. נלחם בעצבות ביוש המחרסם כתולד, השמחה נסתלקה ממני וגם הדעת. קולות מעבר לוחשים לי לעצור, אבל אני מוסיף בחושך לחתור, ושואל ומבקש, איה, איה, איה כאן, איה, איה כאן, איה. כנוקסיל שולח בחיצים, אני הולך וכושל, הוא הולך ומעצים. נשמה קדושה על נתיבקי שבורת כנף, אין תעידי עליי כמה הייתי נחשף. כשסודות מעבר פקדו הלילה עצור, אבל אני מוסיף בחושך לחתור, ושואל ומבקש, איה, איה, אה, איה כאן, איה, איה, אה, איה כאן. בסופו של יום הנה פלט אל החוף, האדמה רחומה אותי אליה תאסוף. ואז אצעק ואצטדק ואספר איך בחושך הזה הייתי חותר, ושואל ומבקש וכוסף, איה כאן. הגענו לאושוויץ במרץ 22. שלוש אחיות היינו. הטרנספורט היה של 1,000 בנות. היינו היהודים הראשונים באושוויץ. ובירקנאו עוד לא היה מוכן. נודע לנו שם מהפולנים מסביב שבונים מסריפות. עברנו בכבישים, תלות. עבדתי במיון בגדים ו... מצאתי את התלית של אבא. היו 5 קרמטוריום מסביב, אז זה בער יום ולילה. היו באים טרנספורטים על טרנספורטים, אז לא היה מקום בקרמטוריום, אז הילדים היו זורקים בתוך הזה בורות ושורפים אותם. ילדים קטנים, ראינו אותם. חיים? חיים. היינו כולם חולות. אז היינו סוחבות אחת את השנייה
לעבודה. עד שלאחותי הגדולה, אדית, בוקר אחד היא אומרת לי, את יודעת מה? אני כבר לא יכולה ללכת. די. טוב, התחלתי לפקוד, לצעוק וזה, שום דבר לא עזר. רק היא אומרת לי, לי היו נעליים קרועות, בלה היו נעליים טובות. את יודעת מה שפרינצה? בואי נחליף נעליים. אז הלכנו לעבודה, שחזרנו אז היא כבר לא הייתה. עם האחות האמצעית, שרה, היינו באושוויץ 3 שנים. שאתה מחכה למוות, אפשר להגיד. כל יום חיכיתי לזה. זה מה שהיה הכי גרוע. הפחד הזה. מהיום אני באמת לא מאמינה שאני התחלתי לחיות כמו בן אדם. התחתנתי ושיש לי ילדים, נכדים. נחת.